אמ, טוב, כן. טוב, אז נעים מאוד. אה, שמי רעות, אני עובדת באוניברסיטה העברית בדיקנת הסטודנטים. אני אסביר עוד רגע ככה על המושג הזה דיקנת הסטודנטים, וככה באופן כללי את כל המושגים שאני אציין אני אשתדל להסביר. כמובן שאם אני אומרת משהו שהוא לא ברור והוא חדש, אז אתם ממש מוזמנים אחר כך להעלות את זה ולשאול שאלות, אני אשמח לענות. אז בעצם מה שביקשו מאיתנו לדבר עליו זה למי פונים לעזרה, מי הגורמים שעוזרים לנו בתוך האוניברסיטה. אז כשכל סטודנט נרשם לאוניברסיטה או לכל מוסד לימודים אחר בעצם, הוא נרשם לאיזושהי יחידה אקדמית או מחלקה אקדמית שהיא אמונה על הוראה של תחום מסוים או על בעצם ומחקר הרבה פעמים. ובכל מוסד יש איזשהו ארגון או גוף או יחידה שהיא אמונה על רווחת הסטודנטים. בעצם כשאנחנו אומרים דיקנת הסטודנטים, אז לכל יחידה יש דיקן, ויש דיקן שאמון על היחידה של רווחת הסטודנטים, ובמחלקה הזאת, בארגון הזה, יש תתי מחלקות שכל אחת קשורה לאיזשהו שירות או איזשהו תחום מהחיים של הסטודנטים, שככה אומנם כולנו מתחילים להיות סטודנטים, ולהיות סטודנט זה משרה מלאה, אפשר להגיד, אבל בעצם אנחנו עושים את זה יחד עם שאר הגורמים שבחיים שלנו, ושאר הדברים שאנחנו ככה צריכים לתפעל בתור אנשים בוגרים. ולעיתים זה דברים שיכולים להוות איזשהו קושי, או אפילו לפעמים איזשהו מטען שמכביד ומשפיע על החוויה האקדמיות, או על היכולת לבצע ולהגיע להישגים אקדמיים, ובשביל זה בעצם דיקנת הסטודנטים, וגם הארגונים האחרים שאני אולי אציין, נמצאים בשביל לעזור לסטודנט. אז בדיקנת הסטודנטים אני אתן, רגע שנייה, סבבה. אני אתן דוגמה מהאוניברסיטה העברית. אני כן אגיד שבכל מוסד יש את הצורה שבה הדיקנט או היחידה המסייעת בנויה, בהתאם לאיך שהמוסד ככה מהניסיון שלו, מההתאמה לסטודנטים, בונה את הסיוע. אז זו דוגמה, אבל בעצם אני ממש ממליצה לכל אחת ואחד מכם לכתוב לעצמם, לחפש את הכתובת של דיקנת הסטודנטים, להיכנס לאתר של הדיקנת. לכל מוסד יש בדרך כלל איזשהו אתר שהוא מציג את כל הסיוע, את כל האנשים ואנשי הקשר השונים לכל ככה בקשה או תחום, ואני ממש ממליצה להיכנס ולעבור על האתר, גם אם אתם לא צריכים עכשיו איזשהו סיוע, או באופן כללי גם אם לא תצטרכו, לדעת להיכנס לתוך חוויית הלימודים עם הידע כבר ביד, ככה שבמידה ותתקלו או אתם או האנשים שסביבכם בצורך, אז תדעו לאן לפנות. זה גם ככה אנחנו מכירים את זה שבחוויה של סטודנטים זה אפילו מוריד את הסטרס, זה נותן איזושהי שליטה במקום החדש שאנחנו נכנסים אליו, אז באמת להיכנס, להכיר מה ניתן במוסד, מה יש במוסד, וככה לעשות הכנה מראש. אז כמו שאמרתי, הדיקנט, התפקיד שלו זה רווחת הסטודנטית, ולתת מענה. לנו בעצם באוניברסיטה אז יש פה כמה יחידות שיש את הגרסאות שלהם במקומות אחרים, אז באמת מעונות במוסדות יש מעונות, שזה ככה מגורים לסטודנטים בתשלום צנוע יותר, שקרוב יותר לאוניברסיטה או מוסד לימודים, שיש חיים סטודנטיאליים בתוכו, וככה איזושהי עבירה אחרת להיכנס לתוך מתחם של המוסד. יש את היחידה לסיוע כלכלי, הרבה פעמים למוסדות יש את האפשרות לתת מלגות
לסטודנטים. כשאתם עכשיו נכנסים ומחפשים מלגות ללימודים, אז אתם יכולים למצוא מלגות כלליות שהן לא של מוסד או עוברות דרך המוסד. לעתים הן מבקשות התנדבות, לעתים יש דרישה למצוינות, כל מלגה ככה והקריטריונים שלה. אבל בנוסף לזה, בדיקנט הסטודנטים בדרך כלל יש את האופציה לבקש סיוע כלכלי, איזושהי מלגה שהיא על בסיס הגשת טפסים והגשת ככה קריטריונים של כל מוסד, ואז האוניברסיטה יכולה לסייע, או המוסד יכולים לסייע בעצם מבחינה כלכלית. אני אגיד פה נקודה שככה חשובה לי, כי הרבה פעמים סטודנטים עורכים את עצמם ובעצם ממיינים את עצמם לפני שהם בכלל באים ומבקשים את הסיוע, והרבה פעמים סטודנטים שיכולים לקבל מלגה או שככה נמצאת איזושהי מלגה שיכולה להתאים לקריטריונים שלהם, לא מקבלים אותה או לא באים לדרוש את העזרה או לא מנצלים את ככה משאבים שיש למוסד שלהם לתת, בגלל שהם בעצם מצנזרים את עצמם וממיינים את עצמם מראש. באופן כללי אני ממליצה שהמוטו יהיה אני אנסה ובמקסימום יגידו לי לא, כי האנשים ככה שמאחורה מבחינתנו ברגע שמגיעה בקשה אנחנו נשתדל עד כמה שניתן לסייע, גם אם זה סיוע פחות ממה שביקשו או ככה משהו יותר סמלי, עדיין זה יותר מכלום, וגם לפעמים יש איזה שהם מלגות או דרכים שככה נופלות על קריטריון נורא מסוים, שאם לא מגיע הסטודנט שככה דורש את העזרה או ככה בודק אם אפשר לממש אותה, אז אפילו היא לא תגיע לאף סטודנט וחבל על המשאבים האלה. אני אתן סתם דוגמה ספציפית, אני ליוויתי סטודנט, אחר כך אני אדבר על ככה ליווי, אבל אני ליוויתי סטודנט שהוא היה דור ראשון לאקדמיה, ומבחינת סף כלכלי, הוא לא עמד בקריטריון של הסיוע הכלכלי, אבל הוא היה מערד ספציפית, ואז במקרה היה שם איזשהו תורם לסטודנטים מערד, ואז יכלנו בעצם לתת את המענה. אז שוב, במקסימום יגידו לא, אבל אני כן ממליצה לנסות, כי ממש משתדלים לסייע לכל בקשה. אז ככה, מעונות, שזה מגורים, סיוע כלכלי, למעורבות חברתית אני קצת מדלגת רגע, יש את השירות הפסיכולוגי, שבעצם זה איזשהו מענה מקצועי, טיפולי, של מטפלים ופסיכולוגים שהם חלק מבאמת צוות הדיקנט. זה יחידה, אני גם אגיד, כל יחידה פה היא יחידה נפרדת ולא מעבירים מידע ביניהם, אלא אם כן זה באישור הסטודנט או הסוגיה היא רלוונטית, ואז מראש הגיעו אל שניהם. אז הדיסקרטיות זה דבר נורא נורא משמעותי בעבודה של הדיקנט, וככלל זה גם השירות הפסיכולוגי. בעצם בתור אנשים בוגרים, אמנם ככה כולם אנשים בוגרים, אבל באמת התקופה הזאת, גילאי הסטודנטים זה בדרך כלל גילאים של התבגרות, של ככה עיצוב עצמי, וגם הלחץ של המרחב לפעמים עם הציפיות מהלימודים, או ככה, בעיקר העומס והלחץ, הרבה פעמים סטודנטים מוצאים את עצמם בסיטואציה שהם צריכים איזושהי עזרה שהיא יותר מקצועית מבחינת הבריאות המנטלית, אז למוסדות יש את האנשים המקצועיים לשם כך. אני אגיד שבאוניברסיטה העברית יש אינטק ראשוני שהוא ככה חינם לכל סטודנט, ואז אחר כך אנשי המקצוע מחליטים מעדכנים את הסטודנט, האם אפשר להמשיך בטיפול, או ככה מה המענה המתאים. חשוב לדעת מה הכתובת שלכם במוסד שאתם נכנסים אליו, זה באמת ככה שירות או ייעוץ שנורא משמעותי הרבה פעמים, ועוזר לסטודנטים לבטא את כל העבודה הקשה שהם עושים, וככה היכולת האקדמית שלהם, ללא ככה הפרעה שהיא לא פרופר אקדמית. ככה, אז יש את היחידה למעורבות חברתית, אני אחזור אליה, שזה באמת, בחלק מהדיקנטים יש אפשרות לקחת חלק
התנדבות, תוכנית התנדבות כזאת או אחרת שהיא בעצם נושאת מידע, שזה הדרך בעצם גם לתת לקהילה. הרבה פעמים סטודנטים ככה, כאמור זה משרה מלאה, אז אנחנו כל היום בתוך הלימודים ובתוך ככה האתגר האינטלקטואלי, ולפעמים צריך איזושהי הפסקה, זאת דרך גם לעשות איזושהי הפסקה ולחזור לעשייה, בהיקף שהוא לא נוגס יותר מדי מהלימודים, אבל כן מאפשר ככה לתת לקהילה, ובנוסף באיזושהי אפשרות להכנסה כלכלית, שהיא כאילו לשעה יוצאת יותר, סליחה, לשעה יוצא יותר בדרך כלל, יותר איך אומרים לזה, שכר שעת, שכר לשעת עבודה. כן, תודה רבה. וככה, ואז בעצם גם איזושהי הכנסה כשנורא קשה לעבוד במהלך הלימודים. מרכז הקריירה, אז ככה בכל מוסד יש גם אנשים או ככה איזושהי יחידה שעוזרת לסטודנטים אחר כך באמת למנף את התואר שלהם ואת הניסיון שלהם ואת השייכות שלהם למוסד הספציפי הזה, וכאילו למנף את זה אחר כך בשוק התעסוקה. אמנם אנחנו עכשיו רק בהתחלה אז זה פחות רלוונטי, אבל טוב לדעת שככה להסתכל על הפרסומים שלהם, לחשוב אולי איזה פרסומים מעניינים אתכם, הרבה פעמים זה חוזר במהלך השנים, אז טוב לכתוב לעצמכם בצד, ושנה ב' ג' לחזור לזה ולראות אם זה רלוונטי. לקויות למידה, נגישות ושוויון הזדמנויות. אז אצלנו לפחות אלו היחידות שהן בעיקר עוסקות במעטפת לימודית. לקויות למידה ונגישות, יש להם גם התמקצעות ספציפית לככה סטודנטים או מתמודדים עם הבחנה מסוימת או זכאים להתאמות מסוימות, על מנת באמת שהתגמול על ההשקעה האקדמית שלהם תהיה מותאמת ככה, ולא יהיה איזושהי אפליה. אז לקויות למידה, הרבה פעמים אפשר לעשות אבחונים דרך המוסדות, וככה לקבל את ההכרה, בין אם זה על לקות למידה, בין אם זה על הפרעת קשב וריכוז, וככה לקבל גם ליווי מאנשים שהם מקצועיים בתחום. אני יודעת מהעברית שיש גם נוירולוגים הרבה פעמים, ואנשים שמתעסקים באסטרטגיית מיומנויות למידה כאלה ואחרות, שסובבות את קשיי קשב. נגישות זה אצלנו זה יחידה שמסייעת לסטודנטים שמתמודדים עם איזושהי מגבלה, בין אם היא פיזית ובין אם היא נפשית, שאז באמת איזה גוף שההכרה שלו מאפשרת מתן תנאים מתאימים לבאמת מענה על הדרישות האקדמיות, בעת שיש איזשהו קושי. לצורך העניין סטודנטים שעם הם לקות ראייה או איזושהי נכות וצריכים את ההתאמה, ואם אין את ההתאמה הזאת, למרות שכל מוסד נדרש, אז ככה נגישות יכולים לעזור להם בהקשר הזה. וגם סטודנטים לצורך העניין עם התמודדות נפשית, חרדה, דיכאון, שככה מאובחנים עם הבחנה פסיכיאטרית, אז במידה בתקופה של תקופת מבחנים לצורך העניין שככה טיפה יותר קשה, הם מתמודדים עם באמת הסיטואציה, אז נגישות יכולים לעזור להם עם הערכות של הגשת עבודות או מועדים נוספים, או ככה לתווך בין היחידה האקדמית והסטודנט בעת של התמודדות, במקרה הזה התמודדות מנטלית. שוויון הזדמנויות, וגם הם נותנים באמת סיוע אקדמי שמותאם. שוויון הזדמנויות, ככה זה נקרא אצלנו, אבל בעצם בכל מוסד כנראה יש רכזים ויועצים שהתפקיד שלהם זה תמיכה, שם בעצם כל סטודנט יכול לפנות אליהם בשביל טיפה לאבד את החוויה, לטיפים באמת בהקשר של אסטרטגיית למידה, ניהול זמן, וככה לפעמים גם שנייה לעזור לאפס את הבירוקרטיה ולהבין שנייה איך אני מתקדם אל מול איזשהו קושי. היועצים של היחידה גם בעצם עוזרים הרבה פעמים
אני אגיד דברים שאולי ככה יישמעו לכם מוזר בשלב הזה, אבל במידה ובהמשך תרגישו שאתם מזדהים עם התחושות האלה, אז זאת בעצם הכתובת בשביל לפנות אליה. אז לפעמים סטודנטים בתחילת הלימודים נורא נבהלים, כי ההיקף של הלימודים והקושי הוא ככה עליית דרגה, ולפעמים התחושה הראשונית הזאת, או ככה חוויה חדשה, מעלה ספקות שאנחנו מכוונים על עצמנו, שלא, שלא בצדק. תחושות כמו האם התקבלתי לפה בטעות, האם אני לא חכם מספיק, האם כולם נורא נורא טובים ואני כנראה עם איזשהו פער משמעותי וכנראה לא יכול לעמוד בזה. שוב, אני מאוד מקווה שאתם מגיעים עם אנרגיה וככה, וזה עוד לא רחוק מכם, אבל אם מישהו, אפילו בשלב הזה יש לו איזשהו חשש, או בהמשך זה עולה בו, ואני אגיד, רוב הסטודנטים מרגישים את זה, פשוט אף אחד לא אומר, אז זה ככה כתובת שאפשר שנייה להתייעץ איתה, ואנחנו יכולים לפעמים גם לשקף במידה ואנחנו רואים באמת איזשהו קושי אובייקטיבי, ולתת איזשהו כלי בשביל להתמודד איתו. וככלל אף אחד לא מתקבל למוסד אקדמי בטעות, זה ככה צריך לדעת. טוב, אז זה ככה באופן כללי היחידות. על חלק מהדברים בהמשך המצגת שלי כבר דיברנו, אז אני טיפה ארוץ על זה. אז מעטפת לימודית, באמת כמו שאמרנו יש את היועצים, יש גם הרבה פעמים בתוך מוסד הדיקנט מה שנקרא, תוכניות של חונכות או מנטורים מסטודנטים שהם ככה משנים מתקדמות בעזרה ספציפית מול קורס מסוים. יש במוסדות בצורה כזאת או אחרת ככה עזרה עם כתיבה אקדמית, אצלנו יש את המרכז לכתיבה אקדמית שבהתחלה הרבה פעמים עוזר להתאפס אל מול המיומנות הזאת, שכל המיומנויות האלה הם בעצם עשינו אותם בעבר, אבל כשאנחנו נכנסים לאוניברסיטה הן משתדרגות או ככה מקבלות אתגר חדש, אז יש אנשים שיעזרו באמת להסתגל למיומנות החדשה או לשכלל אותה. רכזים ויועצים, אז בעצם בתוך המוסד יש רכזים ויועצים כמעט לכל דבר, לפעמים רכז אחד מרכז כמה תחומים שהם הכתובת אליו, ולפעמים יש ככה רכז לכל תחום, אז טוב גם להיכנס שוב לאתר של הדיקנט וגם לאתר של המחלקה או החוג שאתם לומדים, ולהכיר את אנשי הקשר שם ולהכיר פחות או יותר למי פונים. אני כתבתי פה כמה סוגים של רכזים, קצת קפץ לי שם, אבל יש רכזים כמו יועצי בוגר ויועצי הוראה, שהם אצלנו לצורך העניין הם אנשים שבתוך הפקולטה, בתוך החוג, שאליהם פונים לצורך העניין עם קושי עם המערכת או התנגשויות, ועדות הוראה, האם אפשר לפרוס, המעבר משנה א' לשנה ב', ודברים שהם ככה יותר פרופר הלימודים וככה טכני שסביבו, בסוף התואר גם קבלת התואר וכולי. יש רכזי אוכלוסיות ייחודיות, אז יש מוסדות שככה זה ככותרת כללית, יש מוסדות שזה ספציפית לכל אוכלוסייה, יש את האוכלוסיות שהמל"ג בעצם הגדיר שהם שמים דגש על עידוד מצוינות אצלם, וככה כאיזשהו גם אקט חברתי של תיקון אפליה. אז באמת בוגרי החינוך החרדי, החברה הערבית ויוצאי אתיופיה, שיש מענים שהם פתוחים אליהם ולא פתוחים לשאר הסטודנטים, שהם יכולים להסתייע במידה ויש צורך. זה לא חובה, אבל במידה ויש צורך, טוב לממש ויש את זה שם. אז לפעמים יש רכז שמרכז את זה ספציפית, או מרכז את הליווי האקדמי של אוכלוסייה ספציפית כחלק ממתן המעטפת הכללית. מניעת נשירה, באמת לפעמים במהלך התואר הקושי יכול להביא אותנו למחשבה של אולי להפסיק אותו. הרבה פעמים פנייה לרכז מניעת נשירה או רכזים כלליים
עמלים ועובדים על מניעת נשירה, יכולה לתת פתרון ולאפשר לסיים את התואר בצורה שמתאימה לנו, בצורה שככה עוזרת לנו להתמודד עם מה שאנחנו צריכים להתמודד, ולא לוותר על באמת מימוש היכולות האקדמיות שלנו, ובאמת הקלף הזה שהוא משמעותי אחר כך להמשך, ותמיכה אקדמית שזה קצת לוקח למה שדיברתי עד עכשיו, בין אם זה מיומנויות אקדמיות, בין אם זה מנטורים וכולי. אז טוב, זה די אותו דבר. אצלנו באוניברסיטה פשוט הרכזים והיועצים הם חלק מצוות היחידה לשוויון הזדמנויות, אין לנו רכז ספציפי לאוכלוסייה ספציפית, אבל הצוות בעצם אמון על מתן מענה לכל הסטודנטים שמתקבלים לאוניברסיטה ומתקשים למצות את היכולת שלהם מבחינה בשל קשיים או אתגרים שהם אישיים, כלכליים, לימודיים, חברתיים וכולי, כמו שכתוב במצגת. אני אגיד תמיד, שוב, כמו עם היחידה לסיוע כלכלי, אתם תוהים אם בכלל אפשר לפנות, תפנו. אנחנו נשמח לשמוע ממכם, אם אין לנו אם אין איזשהו מענה ספציפי, אנחנו נשמח לעזור לכם ככה להנחות כיצד אתם כן יכולים להתנהל בצורה שתיתן לכם את המענה, או תעזור להתמודד עם הקושי. אנחנו באופן כללי נשמח להכיר אתכם, ותמיד טוב לעשות את הצעדים האלה לפני שאנחנו נמצאים בקושי. כשאנחנו בתוך קושי נורא קשה לבוא ולבקש עזרה, זה ככה, זה לא משנה כמה חזקים אנחנו, זה לא משנה עד כמה חכמים אנחנו, בעת קושי, זה זמן שקצת קשה לבקש עזרה, וגם זמן ככה באופן כללי לא לעשות החלטות דרמטיות. אז הפנייה ליחידה לשוויון הזדמנויות או דיקנט הסטודנטים וכולי, זה ככה היכולת לאבד את הדברים ולנסות ככה להתמודד איתם לא לבד. פה למטה רשום שבעצם יש את הפנייה בשל קושי, ויש את הפנייה בשל מימוש המעטפת שמגיעה לסטודנטים מאוכלוסיות ייחודיות. אז יש פה באמת הרשימה, אז חברה ערבית, בוגרי חינוך חרדי, עולים חדשים, יוצאי אתיופיה ותושבי פריפריה. לא רשום פה, ונורא חשוב, זה סטודנטים שהם דור ראשון באקדמיה, וזה ככה נושא שנורא קרוב לליבי, כי אני נכנסתי ליחידה דרך ככה הנושא הזה. דור ראשון לאקדמיה זה אומר ששני ההורים לא בעלי תואר אקדמי, ובעצם הסטודנט הוא בדור הראשון שלומד לאקדמיה. זה בעצם איזושהי אוכלוסייה שהקושי הוא נורא ניואנסי הרבה פעמים, או מצטלב עם קשיים אחרים, וזה פשוט מהמקום הזה שכשאתה נכנס למרחב, אתה לא מכיר או אין לך מישהו שהיה כבר במרחב ויכול להנחות אותך ולהגיד לך איך השפה או איך משיגים את מה הצעדים בשביל להשיג את מה שאתה רוצה במרחב הספציפי הזה, הרבה פעמים אתה עלול או לפספס דברים או להשקיע הרבה יותר משאבים על מנת להגיע לתשובה הנכונה. המידע קיים בכל מקום, אבל אם מישהו יכול להגיד לך כשאתה נרשם למערכת תעשה 1, 2, 3, כי ככה אני עשיתי, לעומת כשאתה צריך ככה להבין את המערכת לבד, אז לפעמים זה מכניס איזושהי עבורת תסכול, או עלול לגרום לנו לחשוב שאנחנו פחות או שוב מתקשים הרבה יותר ממה שנדרש בשביל להתמודד עם המשימה או השלמת התואר, ולוותר באמת על התהליך. אז באמת ככה, אבל גם אם אתם לא חלק מאף אחת מהאוכלוסיות האלה, המוסד שלכם חשוב לו שתצליחו. ככה התקבלתם אליו, אתם חלק מהקהילה של המוסד, ומבחינתנו, מבחינת צוות המוסד, הדבר המשמעותי ביותר זה שאתם תצליחו לממש את עצמכם, להגיע להישגים האקדמיים שמתאימים לכם, ולצאת עם באמת התואר האקדמי שעליו אתם עומלים. אז זהו, מעטפות יוצאי אתיופיה אני לא ארחיב, כי נראה לי שכבר נכון, קצת הרחבתי יותר מהזמן שניתן לי, אבל אני אגיד ששוב,
פה זה איזושהי מעטפת שניתנת מהמועצה להשכלה גבוהה, וכל מוסד מממש אותה בצורה אחרת. יש לי צעדים ראשונים, אוקיי. אז אני אגיד שכשאתם מתחילים, כל מי שנרשם, ברגע שיש לכם את המייל של המוסד, לחפש את האנשי הקשר ולהציג את עצמכם. אפילו, שוב, לא צריך לחכות לקושי, ברגע שאתם מציגים את עצמכם, אתם מייצרים איזשהו קשר, והעדכונים לגבי, אנחנו משתדלים לתת עדכונים לגבי מימוש כל ככה כלי שאתם יכולים להשתמש בו, ואז ככה לוודא שאתם לא מפספסים שום דבר. אני אגיד מילה על אגודת הסטודנטים. אגודת הסטודנטים זה בעצם גוף, היא הגוף הרשמי שמייצג את הסטודנטים ופועל למענו ולרווחתו, וגם נבחר על ידו. בעצם הסטודנטים בוחרים את הנציגים שלהם לאגודה, והאגודה היא פועלת על מנת לוודא שהזכויות של הסטודנטים נשמרים בעת הצורך, ויש איזה צורך לתווך את הצורך של הסטודנטים והזכויות של הסטודנטים אל מול המוסד, הם ככה עושים את זה. זה גוף שהוא נפרד מהמוסד, אוקיי? הוא לא בניהול המוסד, וכאילו גם המענים שהם נותנים, הם עושים גם אירועי תרבות ומרתונים הרבה פעמים, וככה כלים לסטודנטים גם לסיוע אקדמי, אבל זה לא קשור לאוניברסיטה, זה ככה בנפרד. כן, ההשתתפות באגודת הסטודנטית היא בתשלום סמלי, אז אפשר לבחור להיות חבר בה או לא, אבל חשוב לדעת שהיא קיימת, כי היא באמת במידת הצורך גוף שעוזר לסטודנטים במימוש הזכויות שלהם. אני אגיד בעצם יש אגודה ארצית, ויש אגודה שמשויכת לכל מוסד, ובחלק מהמוסדות יש אגודות לכל, נגיד אצלנו זה קמפוסים, אולי יש לחוגים מסוימים, אז צריך להכיר איך האגודה מתפרסת במוסד שלכם. טוב, אז לסיום, רק הצעדים הראשונים, מה לעשות עם תחילת הלימודים. אז שוב, אני אגיד ככה, אחד הכלים היחידים של המוסד להיות איתכם בקשר, במיוחד כשבעצם קהילת הסטודנטים היא כל כך גדולה, זה דרך המייל של המוסד, או קבוצות וואטסאפ שמנוהלות על ידי המוסד, לא שסטודנטים פתחו. אז נורא נורא חשוב, אחד, לוודא שאתם יודעים מה המייל שלכם, ולפתוח אותו ממש ממש עכשיו, כי אם אתם כבר רשומים לתואר, אז יש מצב שכבר מרצים מתחילים ליצור איתכם קשר, ולשלוח חומרים, וגם האוניברסיטה, בעיקר דיקנת הסטודנטים, או ככה כל מיני תוכניות בוטיק של כל חוג, מתחילים להציע לכם סיוע או תוכניות, אז טוב, אחד, לפתוח את המייל ולראות מה כבר מציעים לכם. אמרנו לעבור על האתר של הדיקנת, לבדוק ככה את אנשי הקשר, מי שיש לו כבר אבחון של לקויות למידה או אבחנות שמתאימות לנגישות, עכשיו ליצור קשר עם היחידות האלה, ככל שעובר הזמן הפניות נהיות עמוסות יותר, ואז זה לוקח יותר זמן. אני יכולה גם להגיד שאם יש צורך באבחון חדש, אז זה לוקח איזשהו חודש, ואנחנו רוצים להגיע לתקופת מבחנים, ככה שכל הזכויות שלכם כבר מוכנות, ואין איזשהו עיכוב, כי אי אפשר לעשות את זה הרבה פעמים רטרואקטיבית. ואם אתם שייכים לאוכלוסייה ייחודית כזאת ואחרת, ויש לכם מעטפת שהייתם רוצים להבין איך לממש אותה, כבר עכשיו לשלוח לאנשי הקשר בדיקנת, ולשאול מה צריך לעשות. הרבה פעמים המוסדות עושים אפילו איזשהו אירוע שמרכז את ההסבר על המעטפת ושולח ככה מידע במייל, אבל טוב להיות ככה בקשר ולשאול שאלות ולוודא שאתם יודעים את כל מה שאתם צריכים. אל תפחדו לשאול, אנחנו שמחים שסטודנט שואל, אל תתביישו מבחינה הזאת. זהו מבחינת מה שככה עלה לי, אם יש כמובן דברים, אני אשמח לנסות ולענות. אז קודם כל המון תודה לרעות, באמת נתת המון אינפורמציה. אני רוצה לתת דוגמה לשימוש במעטפת שהוא מאוד נפוץ,
וזה הנושא של קורסים באנגלית, שרוב הסטודנטים צריכים בשנה הראשונה לעשות קורסים באנגלית, וחלק מהמוסדות יש לזה סיוע כלכלי מהמעטפת, או תגבורים או דברים אחרים. אני רוצה לעבור לשירה מחוג לחינוך בבר אילן, שתדבר באמת בהמשך ישיר לדברים שאת אמרת, על ההתנהלות, עוד טיפים להתנהלות, עוד כלים להצלחה. אז בבקשה, דוקטור שירה אילוז. ערב טוב לכולם, שלום ותודה שהזמנתם אותי. אני קצת אדבר מנקודת המבט שלי כמרצה, איך אני רואה סטודנטים חדשים, קצת טיפים, אני לא יודעת כמה אפשר לספוג לפני שמתחילים, ורעות נתנה לכם כל כך הרבה אינפורמציה, ומה שהיא אמרה לגבי העברית מאוד דומה למה שעושים בבר אילן, ואני מאמינה שגם לאוניברסיטאות האחרות. אז יש לכם באמת בכל אוניברסיטה את האתר, הכל כתוב באתרים של האוניברסיטה, עדיין לוקח זמן להבין מי נגד מי, ועל השלב הזה אולי אני רוצה לדבר, ורוני תרגישי חופשי וכולכם. אני זוכרת את עצמי בתחילת הלימודים באוניברסיטה, זה קצת כמו להתחיל כיתה א'. לוקח זמן להתמצא, הגודל, המקומות, המעברים, זה, אני לא יודעת למה אתם נרשמים, אבל לא תמיד יש כיתה שהולכת איתך לאורך כל השבוע, כי אנשים לומדים בחוגים שונים ויש להם מערכות שונות. צריך להתרגל להמון דברים חדשים. כולם מוצפים בהתחלה. כולם לא מוצאים את הדרך, כולם לא מוצאים את הספרייה, את הקפיטריה, לוקח זמן להתאקלם במוסדות. כל אחד בטוח שרק לא קשה. אז תדעו שלכולם קשה. לכולם יש איזו הרגשה של זרות, של מבוכה. אני לא חושבת שאפשר לדלג על השלב הזה. בטח מי שקצת פחות מכיר את העולם של האוניברסיטאות קודם, אבל לכולם קשה בהתחלה. אני לא אשכח את השיעור הראשון שלי באוניברסיטה, ישבה לידי מישהי, אמרה לי, איך קוראים לך? אני חייבת לדעת איזה שם. ואחר כך נהיינו חברות הכי טובות, אבל באמת כולם די בודדים בהתחלה. אז תחזיקו את זה בראש בשבועות הראשונים, זה לוקח כמה שבועות. רעות קצת דיברה על זה, אני רוצה להדגיש את הנושא של התקשורת עם האוניברסיטה. אם אתם לא מתחילים לקבל עוד מעט הודעות, סימן שאתם לא מחוברים. כולם חייבים להיות מחוברים לאתרים של המודל, של הלמדה, זה פלטפורמות מאוד דומות בכל ההשכלה הגבוהה. כל התקשורת עם האוניברסיטה היא דרך האתרים האלה. זה גם התקשורת, זה התקשורת מכל הסוגים. אני אגיד מילה אחורה. באוניברסיטה יש סגל מנהלי וסגל אקדמי. רעות למשל שייכת לסגל המנהלי. אני שייכת לסגל האקדמי. הם מטפלים בדרך כלל בדברים שונים, אבל הסטודנט לפעמים קצת מתבלבל. הסגל המנהלי זה המרצים. לכל מרצה יש אתר לקורסים שלו. אתם רשומים על זה אוטומטית מרגע שאתם עושים מערכת. הוא יתחיל לשלוח לכם הודעות. מבחינתו זה הצינור שדרכו הוא מעביר מידע. אותו דבר האוניברסיטה, לפעמים תציף אתכם בהודעות מנהליות. חשוב לעקוב אחריהם. זה הדרך שלכם להתחיל להתמצא. אנחנו יושבים עכשיו, אני לא רואה מי מולי, יש כללים מקובלים, צריך ללמוד אותם, בשיעורים יושבים עם מצלמות פתוחות. אני זוכרת שאני הגעתי לאוניברסיטה, מאוד הטריד אותי איך שיעורים יתחילו ויסתיימו בלי צלצול. הכרתי את המערכת של בית ספר, בבית ספר יש צלצולים. לא הבנתי איך זה עובד. וזה דברים שלוקח זמן להתאקלם, לדעתי כל הסמסטר הראשון זה לוקח זמן. אז מצד אחד תדעו שזה לוקח זמן, מצד שני, הזמן הזה הוא חשוב לכם גם להתחיל כבר להיכנס לעניינים, כי בסוף הסמסטר הראשון יש לכם את תקופת הבחינות הראשונה. אני בטוחה גם שחלקכם הייתם במילואים, אני רואה שהדס פה,
היא בטח תדבר על זה קצת. כסטודנטים, כמילואימניקים, יש לכם בשנים האלה בכל המוסדות עוד קצת תמיכה, אז אולי גם כדאי על זה, את זה טיפה להזכיר. אני רוצה לדבר קצת על לגלות על עצמי איך אני לומד. כל אחד מגיע עם ההיסטוריה הלימודית שלו מהתיכון. לחלק בתיכון היה קשה, והם דרשו היו צריכים הרבה מאמצים כדי להגיע להישגים יפים בתיכון. חלק עברו את התיכון יותר בקלות, באוניברסיטה זה קפיצת מדרגה. וחלק בשנה הראשונה, הסטודנטים לומדים על עצמם איזה מין סטודנטים הם. איך טוב להם ללמוד. לזהות ככה שותפים ללמידה, אם זה קבוצות, אם זה זוגות, לא להתבייש לבקש עזרה. לא להתבייש לבקש עזרה ממרצים, לא להתבייש לבקש עזרה מסגל מנהלי, לא להתבייש לבקש עזרה מחברים. היום בכל הקורסים יש קבוצות וואטסאפ, תדאגו להיות בפנים. כמעט בכל הקורסים, תדאגו להיות בפנים. לוקח זמן לזהות איך אני לומד. אני לומד יותר בספרייה יותר טוב לי, עם חברים יותר טוב לי, לבד יותר טוב לי. די בהתחלה אתם צריכים כבר לארגן את עצמכם, לדעת איך אתם רוצים ללמוד, מה המטלות. בכל קורס יש הרבה מטלות. תכנון הזמן זה אחד הדברים שכל החיים לומדים אותו, ובאוניברסיטה זה אחד השלבים שהם באמת מאתגרים מהבחינה הזו. יש גם בכל המוסדות, אני מאמינה, כל מיני סדנאות וגופים שעוזרים ללמוד את הדברים האלה למי שקשה. אבל גם לכל אחד עם עצמו. ללמוד, לא לדחות, להגיש מטלות בזמן. אם לא מגישים מטלות בזמן, יש לזה מחירים. אני אגיד אפילו יותר מזה, לנהל יומן. כל מי שעבד עד עכשיו, היה לו לוז קבוע, משמרת היום, משמרת מחר, העולם היה מאוד מסודר. ובאוניברסיטה זה הפעם הראשונה בדרך כלל, שאנחנו אחראים על הלוז שלנו. והיומן הוא ידידו הטוב של האדם. לגמרי. גם באוניברסיטה, בדרך כלל, כל מרצה די עובד עם עצמו. אם בבית ספר יש מי שמתכלל את המטלות, מי נותן מה, באוניברסיטה כל מרצה יש לו את דרך העבודה שלו, ואתם צריכים ללמוד בקורסים השונים שלכם איך לעבוד. אחד יש לו 2 מטלות בסמסטר, אחד יש לו בחינה מסכמת, אחד יש לו בחנים כל שבוע. ללמוד את הדברים האלה, לזה צריך להקדיש המון זמן, המון אנרגיה בהתחלה. וזה בסדר, זה לוקח את הזמן, רק צריך לדעת להיות על זה. להגיש מטלות, לעקוב אחרי ההודעות, לדאוג לאינטרסים שלכם. יש פה בוודאי יותר מסטודנט אחד שיש לו התאמות בזכות אבחונים. לכל אוניברסיטה יש מערך של אבחונים, יש מערך משותף, ויש מערך של האוניברסיטה, זאת אומרת, ייחודי לכל אוניברסיטה. מי שעדיין לא יודע מה עם האבחון שלו, הערב כבר לבדוק את זה. כי כשיש לך אבחון, את זכאית להתאמות במבחנים, להערכת זמן, להקראה, למבחן בחדר שקט. אני מנסה לחשוב אם יש עוד דברים שגיאות כתיב, למשל. סליחה? התעלמות משגיאות כתיב. התעלמות משגיאות כתיב. זה קצת דומה למה שיש בתיכון, אבל לא מכירים באבחונים של התיכון, צריך אבחונים חדשים. אז תדאגו לזה שיהיה לכם, זה זכות שלכם, זה מגיע לכם, זה לא... זה כדי לעזור לכם לממש משפט שכולם כבר שמעו אותו בחיים, לממש את הפוטנציאל, זה דברים שלכם, אבל זה הדאגה שלכם לדאוג לזה.
קצת איך בונים מערכת. כולכם עכשיו מקבלים, לדעתי, בימים האלה מהאוניברסיטאות, מיילים עם חלונות זמן, להיכנס ולהירשם. בדרך כלל זה בנוי ככה שמאוד מפנים אתכם לקורסי החובה של שנה א', יש מבואות בכל התחומים. יש מושגים שצריך ללמוד, אתם לומדים בשני חוגים שונים, מה אתם עושים אם שני קורסים עולים אחד על השני? אם מישהו לומד קרימינולוגיה וסוציולוגיה, ויש קורס במחלקה הזאת וקורס במחלקה הזאת שמתנגשים. יש פתרונות לדברים האלה. רק שצריך לדעת שזה לוקח זמן ללמוד את זה ולבקש עזרה. לבקש עזרה מסגל מנהלי, לבקש עזרה מסגל אקדמי. בעוד שנה בזמן הזה כבר תרגישו הרבה יותר טוב בעולם הזה. אני בטוחה. רוני, יש עוד דברים שאת רוצה את ממש פה נתת לי נקודה שהייתי רוצה בעוד שנה בזמן הזה, תזכרו איך הייתם בתחילת שנה ראשונה, ולא רק תדעו לבקש עזרה, אולי גם תדעו להושיט יד. היום אתם יכולים לחפש מישהו מהשכונה, לא יודעת, מאיזשהו הקשר, או סתם לשאול סטודנט ותיק יותר, את כל השאלות האלה. איזה מרצה יותר כדאי לבחור? שירה היא מרצה מצוינת, כדאי לי ללכת לקורס שלה. ומשה הוא מרצה נורא קשה, אולי כדאי לי לוותר על הקורס שלו ולבחור משהו אחר. גם הנושא של קדימויות, מה קודם ומה אחר כך. אנחנו לא יכולים את כל זה לדעת לבד, בטח לא עכשיו, לפני תחילת הלימודים, אז גם לעזור לאחרים וגם להיעזר בידע של הקודמים. הרבה פעמים במחזור פותחים מין ספריית גוגל דוקס ומעבירים מידע. תשתמשו בזה, תדעו שזה קיים, זה עומד לרשותכם. אז תודה רבה רבה לשירה, את ממש נתת הרבה כלים. הדס, בואי תספרי קצת על האגודה, ואז נשמע ממיכל על ההתנסויות שלה בתחילת התואר. היי לכולם. רגע, שנייה, סליחה, אני פשוט עם זום אחר במקביל, רגע, יצאתי ממנו, אתם שומעים אותי טוב? מהמם. אז ככה, אני הדס, אני יו"ר אגודת הסטודנטים בבר אילן. האמת היא, אני רוצה לתת לכם קצת יותר ככה ספוטלייט על רגע מה זה אומר להיות סטודנט בפן החברתי יותר. אתם כסטודנטים וסטודנטיות שהייתם במכינה, לפני כן לא בהכרח חוויתם את ההוואי הסטודנטיאלי, יכול להיות שלא התערבבתם, כי אין מה לעשות, לא תמיד כולנו יוצאים מהקבוצה הנוחה שאנחנו נמצאים בה, וגם זה יפגוש אתכם בפן החברתי, כשאתם תהיו כבר בתארים שאתם תהיו בהם ובקורסים שתהיו בהם. עכשיו, בכל קמפוס יש אגודת סטודנטים, ובכל אגודת סטודנטים יש את הדגש על הפן החברתי, הספורטיבי, האירועים, ההפקות, החיבור, התמיכה האקדמית, ואני יכולה לתת לכם רגע קצת אור מבחינת מה זה אגודת סטודנטים אצלנו בבר אילן. אגודת הסטודנטים בשאר האוניברסיטאות והמכללות, אנחנו די דומים פחות או יותר במבנה ובעשייה שלנו. גם אני ממליצה לכם לבדוק את זה. מי מכם שממשיך ללמוד בבר אילן, יש לנו את פרויקט נחיתה רכה, שבעצם בא להנגיש ולשלב סטודנטים בשנה א' לתארים ראשונים, ובעצם מקבלים ליווי והדרכה מסטודנטים בשנים ב' וג' בתואר שאליו נרשמתם. אני יודעת שיש עוד קמפוסים, שיש אגודות סטודנטים שעושים דברים דומים, שווה להתחבר לאגודות ולבדוק את זה. אגודת הסטודנטים שלנו כן עושה כל מיני פעילות חברתיות, הפסקות פעילות, אנחנו מכוונים ומחברים למלגות, להתנדבויות, אנחנו אחראים על כל הפן הספורטיבי בקמפוס, בין אם זה יציאה לתחרויות של אסה באילת, ותחרויות של בין מחלקות בתוך הקמפוס עצמו, הפקות, אירועים, ובאמת זה ממש על קצה המזלג. כשאתם נכנסים ככה לקמפוס בתחילת השנה שלכם,
הטיפ הכי טוב שאני יכולה לתת לכם זה קודם כל לבדוק איך אנחנו יוצרים קשר עם אגודות הסטודנטים, כי בעצם אגודת סטודנטים במוסד אקדמי זה הצינור תקשורת שלכם לקבל את המידע שמגיע מהאוניברסיטה אליכם, עדכונים חשובים, עכשיו במיוחד עם המלחמה, אז שינויים על מתווה אקדמי, טיפים, עצות, עדכונים חשובים, וגם באמת להתחבר ולהתחזק רגע בפן החברתי. אגודות סטודנטים גם מובילים הרבה מאוד פרויקטים חברתיים ותאים ומועדונים ששווה לכם לבדוק אותם, אם מעניין אתכם עשייה חברתית, בין אם זה פוליטיקאיות צעירות, פרו-בומן, מודל האום, דיבייט, וזה גם קומץ קטן מהרבה מאוד תאים ומועדונים שיש בכל מיני קמפוסים בארץ וגם אצלנו, שגם זה המקום שלכם להתחבר, להשתלב, לקדם את עצמכם. מי מכם שנמצאים בתארים שהם יותר מדעי החברה והרוח, כל דבר שהוא עשייה חברתית, הוא נותן לכם רגע עוד איזושהי נקודת בונוס קטנה ביום של אחרי. גם כל מה שקשור להשמה, תעשייה, שילוב בשוק התעסוקה, היכרות, הרצאות, גם זה משהו שאנחנו עושים וגם בקמפוסים אחרים. אז באמת באמת אגודות סטודנטים זה גורם וכלי מאוד מאוד חשוב להשתלב, להכיר, לעקוב בפלטפורמות החברתיות, כי זה פשוט, זה מה שייתן לכם את ההוואי הסטודנטיאלי שתמיד רואים מהצד ואומרים, אני גם רוצה לחוות את זה, אז זה מה שאנחנו מקבלים ביחד לפן האקדמי. ובאמת מי מכם שממשיך כאן בבר אילן, אני יותר משמח שתפנו אלינו, אני ארשום פה בצ'אט גם את המייל פניות שלנו, שאתם מוזמנים לפנות, לשאול שאלות, מי מכם שרוצה להתחבר לפרויקט של נחיתה רכה, זאת עדיין זה פתוח וזו הזדמנות מצוינת, ומי שלא מבר אילן, תפנו אליהם בפלטפורמות החברתיות, באגודות סטודנטים, תשאלו אותם אם יש להם פרויקטים שמחברים סטודנטים ותיקים לסטודנטים חדשים, אם יש יום אוריינטציה שלהם, כדי שאתם תוכלו להכיר ולשמוע, וגם לדעת מה מגיע לכם, כי אגודות סטודנטים גם מציעים הרבה מאוד שירותים, וסיוע ותמיכות וציוד לסטודנטים שלהם. אז זה חשוב מאוד. עכשיו אני אכתוב פה בצ'אט, ואתם מוזמנים תמיד לפנות. ושיהיה לכם המון בהצלחה. ממש תודה רבה הדס. ושירה, את רוצה להוסיף משהו? כן, אני רוצה להוסיף משהו מנקודת המבט שלי כמרצה. באוניברסיטה בהרבה מאוד קורסים אין חובת נוכחות. לא חייבים להגיע. המלצה שלי כמרצה, כן, תגיעו. לפחות בסמסטר הראשון. אחר כך אם תראו שאתם מסתדרים בלי, אל תגיעו. אבל לפחות בהתחלה, אל תנצלו את זה שלא חייבים. הפוך. לנוכחות בכיתה, לקשר עם המרצה, ליכולת לשאול שאלות. זה מחזיק אתכם יותר בעניינים, זה עוזר לו לצבור פערים. ממש המלצה חמה, להגיע לשיעורים. גם אם לא חייבים. זהו, זה כבר לא שמישהו מבוגר אומר לכם תיכנסו ורושמים נוכחות. זה עליכם. גם אם לא חייבים, אני חושבת שלומדים יותר טוב, ואני חושבת שגם נוצרים קשרים, גם עם סטודנטים וגם עם מרצים, שהם לא יכולים להיווצר בדרך אחרת. אז אני מציעה בחום להיכנס לשיעורים גם אם לא חייבים. תודה רבה שירה, ואחרונה חביבה מיכל, רוצה להציג את עצמך, בוגרת תוכנית יואל, לומדת היום באוניברסיטת חיפה בתחום הפארה-רפואי, וכמובן אנחנו פתוחים לשאלות בכל שלב. טוב, אז היי לכולם, אני מיכל, כמו שרוני אמרה, אני הייתי במכינה בפרויקט יואל, לפני שנה, אפשר להגיד, סיימתי, והשנה סיימתי שנה ראשונה בהפרעות בתקשורת, שזה קלינאות תקשורת, וככה הקשבתי לכולם ואמרתי לעצמי, טוב, אני לא אחזור על הרבה, אבל אני כן אתן איזה כמה נקודות שאני חושבת שלי עזרו, או שאני חושבת שהיה עוזר לי לשמוע כשהתחלתי. לפחות המעבר הזה ממכינה לתואר ראשון, שזה שונה יחסית,
בין אם המעטפת, בין אם זה המסגרת שהיא שונה. אז ככה, קודם כל, אני חושבת שהדבר שהכי התקשיתי בו זה האי-ודאות, ואני ראיתי כמה נגעו בזה. האי-ודאות של את מגיעה למקום חדש, מסלול חדש, אנשים חדשים, וחשוב לציין שזה כולם אותו הדבר, כאילו כולם חווים את זה באותה צורה, חלקם יותר בעוצמה יותר חזקה, חלקם פחות, אבל יש דרך כן להתמודד עם האי-ודאות, לפחות לפני הכניסה לתואר. משהו שכן לי עזר זה לעשות סיור עצמי, להגיע למקום, להסתכל, להוריד את הפאניקה של אני לא מכירה שום דבר, אני לא יודעת שום דבר, להגיע, להסתכל, להבין, אוקיי, תחנות אוטובוסים, מי שמגיע עצמאית, מי שמגיע ונרשם למעונות, אז יכול לעשות את זה כבר לפני כן. אז זה אחד מהדברים שכן עזרו לי. דבר נוסף, לברר כבר מול כל הגורמים, מה הפרטים של המזכירות של המסלול, שהיא הגורם שפונים אליו הכי הרבה בנוגע לתואר. לפעמים יש קבוצות פייסבוק שאתם יכולים להיכנס אליהם, שקשורים לתואר או לאוניברסיטה, ומשם למצוא, למשל אני לא נכנסתי ישר לקבוצת וואטסאפ, אז דרך הפייסבוק הצלחתי להתחבר ולהיכנס לוואטסאפ של המסלול. מה עוד? דבר נוסף, יש פלטפורמות לכל אוניברסיטה, יש את הפורטל, כל אחד והשם שלו, כן? יש את הפורטל ששם אתם יכולים לראות מסמכים, אישורים, להוציא אישורים, להגיש בקשות, כל מיני דברים כאלה, ויש גם, נקרא לזה פלטפורמה שנקראת מודל, ששם זה יותר החומר הלימודי של המסלול שלכם. שם לפעמים אם תעברו לזום למשל אני עדיין לא יודעת אם אני אולי אעבור לזום בגלל המצב, אז משם אני אכנס לפלטפורמה של המודל ואלמד משם. מה שחשוב לי לציין בנוגע לפלטפורמה הזו, ששם אתם יכולים להוציא מסמך שנקרא סילבוס, אוקיי? הסילבוס זה המסמך שבו מופיע לכם כל הקריטריונים של המסלול שלכם, של הקורס עצמו. זאת אומרת, מה דורשים מכם, איזה ציון עובר, כמה עבודות אתם תגישו, כל הדברים האלה ממש מפורט לכם מראש, ככה שאתם יכולים, זה יכול ליצור לכם איזושהי ודאות בנוגע לשנה הקרובה שלכם. אז זה בנוגע לזה. שמעתי על המיילים, לשים לב למיילים, מאוד מאוד חשוב, שולחים לכם כבר, לדעתי, אני כבר מתחילה לקבל מיילים עוד כמה חודשים אחורה לשנה הקרובה. לשים לב למיילים שלכם, ולשים לב אם אתם לא מעודכנים, אז אתם יכולים להיכנס למשל לפורטל, שזה המקום של המסמכים והניירת, ושם לעדכן את הפרטים שלכם. דבר נוסף, להיכנס עם ראש פתוח, ואני אחדד ואני אבהיר, הכוונה לראש פתוח זה, יש כל אחד מגיע לשם עם הרגלי למידה, וקליטה מהירה או איטית יותר, מכל אחד הוא שונה. אז מה שחשוב לי לציין זה שפשוט אל תשוו את עצמכם, אחד, למי שהייתם בעבר, בין אם זה בבית ספר שלכם, אם למדתם בצורה מסוימת, אם היכולת הצלחה שלכם הייתה שונה, לבין מי שאתם היום. ואני יכולה להגיד את זה על עצמי, אני לא מי שאני הייתי כשהייתי בתיכון, פשוט לא. אז תעשו לעצמכם טובה, תישארו עם ראש פתוח, תגידו אני בן אדם חדש ואני יכול להצליח בכל דבר שירצה, גם אם הייתי בעבר פחות על הדברים. וגם אל תשוו את עצמכם למי שיושב לידכם. אני יכולה להעיד על עצמי שמאוד השוויתי את עצמי השנה האחרונה למי שנמצא לידי, הרגשתי שאני לא על הדברים, ובסופו של דבר כן איכשהו, כאילו כן צלחתי את השנה הזאת בצורה ממש טובה, כי באמת ניסיתי כמה שיותר לא להשוות את עצמי לאנשים האחרים. יכול להיות שאני לא עובדת יותר קשה, ויכול להיות שחלק עובדים פחות קשה. חשוב מאוד שתהיו עם ראש פתוח, ותהיו בדרך שלכם, אך ורק שלכם. בנוגע לניהול זמנים, זה משהו שאני חושבת שזה קריטי ממש. אני למדתי על עצמי עוד מהמכינה, להיות עם יומן. אני מהאולד סקול, אני עם יומנים פיזית, לא רק, היא גם בטלפון וגם במחשב, אבל גם פיזית. כשאני כותבת, אני זוכרת,
וזה גם חקוק לי, וזה כאילו מאוד, אני עושה עם צבעים, לא משנה מה, כדי שאני אזכור, כי באמת לפעמים אתה לא יכול להכיל כל כך הרבה דברים, יש לך גם לימודים, לפעמים גם עבודה, לפעמים גם יש לך מחויבויות של המלגות שאתם נרשמים אליהם כרגע, יש לכם כל כך הרבה דברים לתכלל, שאתם חייבים לשים לב שאתם לא מתחייבים למשהו בלי שיש לכם באמת סדר. אז חשוב מאוד שתעשו את זה, כי אחר כך יכול להיות שאתם תהיו מוצפים, וזה יכול להקל עליכם. מה עוד? להראות עצמכם, להגיע מוקדם לשיעורים, אפילו חצי שעה לפני, במיוחד בהתחלה שאתם לא יודעים לאן להגיע, אז חשוב שתגיעו כמה שיותר מוקדם, קחו כזה טווח ביטחון כזה שאתם יודעים שאתם, אם תאחרו או תפספסו או לא תדעו לאן להגיע, שתגיעו בזמן. גם חשוב לציין, לפחות אצלי במסלול, כולם מגיעים כל כך מוקדם, שאם אתה רוצה לשבת מקדימה, אתה חייב להגיע מאוד מוקדם. אז כמו שאמרתי, להגיע מוקדם, לשבת מקדימה שהמרצים יראו אתכם, לשאול שאלות, לסכם שיעורים, להתחבר למרצים, עוזרי הוראה, וכמו שאמרתי בהתחלה, ליצור קשר עם המזכירות בכל שאלה שיש לכם שקשור למסלול, כי הם הגורם הכי כאילו מוסמך בנושא הזה ויכולים לעזור לכם, ונראה לי שזהו, כאילו אם יש שאלות, נשאלו. אני באמת חושבת, כסטודנטית מאוד מאוד מפעם, שכיסינו פה באמת הרבה מאוד נושאים, ואני, אם אין שאלות, אז אני מאוד מודה לכל הדוברות, לשירה, לרעות, להדס ולמיכל, שתהיה לכולנו שנה של שנת שלום, ובהצלחה בתואר. הנה מישהו כן העלה שאלה, בואו נראה. תודה. תודה, זה בהחלט. בהצלחה לכולם. בהצלחה לכולם. בהצלחה, שנה טובה. להתראות. להתראות, תודה רוני.